שבוע טוב לכם. בראש הדברים הערב, פגישת פרס וערפאת שתחל בעוד כשעה במחסום מרז. ישראל תציע לשחרר כ-2,000 אסירים פלסטינים. בשטחים היו היום 1 ביולי הפגנות סוערות. נער פלסטיני נהרג כשניסה לדקור חייל צה"ל. גם מתנחלים מקרני שומרון מנצלים היתר רבני מיוחד כדי להתעמת עם כוחות הביטחון למרות השבת. נהג מונית נרצח אמש במרכז תל אביב, המניע לרצח עדיין לא ברור. והפופולריות של יצחק רבין בעלייה, כך עולה מסקר שנערך עבור מוסף השבת. בחלקה השני של המהדורה, בכתבות המוסף, הצצה נדירה אל חיי שארית הקהילה היהודית בצפון תימן. ודוגמאות לדיאטות חדשות הקיץ, 30% מהישראלים נמצאים עכשיו בדיאטה. תחילה לשטחים, היום 1 ביולי, המועד המקורי. אש בפרוזדור ירושלים. במשך שעות ארוכות נלחמו מכבי האש משני צידי הדרך, משער הגיא לבירה, באש המשתוללת. תושבים פונו כאשר שריפת הענק כילתה לא רק את החורש הטבעי, אלא גם בתים ומשקים ביישובים. שלום רב ושאר הכותרות היום. משבר במשא ומתן בין ישראל לרשות הפלסטינית. פרס מציג עמדה בלתי מתפשרת, ערפאת ביקש זמן להתייעצות, המשך השיחות מחר. נשיא איראן רפסנג'ני בריאיון אדיר לכתבת CNN מתייחס גם לנושא איראן ופצצת האטום. נסיבות רצח נהג המונית בליל שבת עדיין לא ברורות, נהגי המוניות דורשים מיגון הולם. מפכ"ל המשטרה לשעבר ניהל משא ומתן עם מי שהיה עוזרו של דרעי כדי לשכנעו להיות עד מדינה. מי משלם לבנקים את חשבון הנזקים בעקבות מעשי השוד הרבים? בבני ברק הופעל קו אוטובוס של דן ובו הפרדה בין גברים לנשים. בתיעוד נדיר במצלמת חובבים של קפיצת החייל אתמול לנחל הזוויתן. הפציעה הסתיימה בפציעה קשה. אך תחילה לשריפת הענק היום בפרוזדור ירושלים. שני חיילי צה"ל נהרגו וחמישה נפצעו בשתי תקריות בגזרה המרכזית בדרום לבנון. למשפחות ההרוגים נמסרה הודעה. הפצועים פונו לבתי החולים בחיפה ובנהריה. ולשאר כותרות היום. יום אחרי השריפה הגדולה בפרוזדור ירושלים מתגלה כי היו ליקויים בפעולות הכיבוי. שריפה היום גם בעכו במפעל שטראוס, שישה נפצעו משאיפת עשן. פקקים ארוכים חסמו את רחובות ירושלים המרכזיים בשל תקלה במחשב הבקרה. השליטה בכבישי הגדה במרכז המחלוקת עם הפלסטינים, מחר צפויה פגישה בין פרס לערפאת. דוח חדש בין הבנקים הגדולים, בנק לאומי גובה את העמלות היקרות ביותר. מזג האוויר ממשיך לתעתע, אתמול שרב, היום גשם שוטף במרכז הארץ. שני חיילי צה"ל נהרגו היום ב... שלום רב לכם החדשות. תאריך יעד חדש לחתימת ההסכם עם הפלסטינים, ה-25 ביולי. לפני כרבע שעה הסתיימה פגישת פרס וערפאת בעזה, הושגה התקדמות בנושא המחלוקת. הרמטכ"ל מזהיר היום את תושבי דרום לבנון, עוד התקפת קטיושות ויגרם לכם סבל רב. שני חיילי צה"ל שנהרגו אתמול בלבנון הובאו היום למנוחות. הבית שבו הסתתר המחבל קפישה נבנה מחדש בחברון. בחירות בקריית ארבע, קיצוניים הטילו פתקים ובהם שמו של ברוך גולדשטיין. אביו של הנעדר, זכריה באומל, טוען שיש עדויות שבנו נראה באחרונה בחיים. בצעד חסר תקדים מבקשת אישה בריאה לתרום ריאה לבעלה, משרד הבריאות מתנגד. ובוגרי בית ספר שנקר הציגו אמש את עבודות הגמר שלהם. תחילה לפגישה בין... ערב טוב, כותרות החדשות. רצח שני מאבטחי חברת החשמל בוצע ככל הנראה על רקע פלילי, שני חשודים כבר נעצרו.
צהל התקשה לספק את אותה רמת ביטחון אחרי פינוי הערים בגדה. כתבנו ימחיש איך יראו החיים אחרי הפינוי. הדולר ממשיך לצנוח, היום ירידה אל מתחת לקו 2 שקלים ו-95 אגורות. הנה, יש יציג חדש, 2.94.90. חברות קדישה פותחות בעיצומים ומסרבות לקבל את רישיונות הקבורה החדשים, אם יוחלט על קיצוץ בשכר העובדים. הכנסת נרתמת לעזרתם של 150 אלף נכים שאינם יכולים להשתמש בתחבורה ציבורית. ניתוח לב חדשני מגיע לישראל, עשוי לתפוס את מקומן של ההשתלות. וגם על הרגלי הניקיון של הישראלי בימי הקיץ, כמה פעמים ביום אנחנו מתרחצים. תחילה לרגע. שבוע טוב לכם. במרכז הדברים הערב, שערה בעקבות דבריו של יצחק רבין כאן אתמול, כי בטווח הקרוב לא יהיה שיפור בביטחון. והיום מעצרים במזרח ירושלים, אחרי שצעיר חרדי נדקר על ידי ערבי, והתנגשויות בין מפגינים לכוחות הביטחון בג'נין. שני נערים נפצעו, אחד מהם באורח בינוני, בתיגריים עולים מרוסיה במגדל העמק. אלפי מטיילים הגיעו היום לפרוסדור ירושלים לצפות בתוצאות השריפה הגדולה. בחלקה השני של המהדורה, במוסף השבת, על הגששות הבדואית בצהל, וחששם של החיילים הבדואים כי המסורת הוותיקה שלהם הולכת ונעלמת. וגם על ילדים ממשפחות חילוניות שמוחזרים בתשובה במסגרת תנועת הנוער של ש"ס. אמן, אמן. תחילה החדשות. סיעת הליכוד. ערב טוב לכם, כותרות החדשות. המתנחלים מאיימים במרי אזרחי ובסירוב פקודה בעקבות כישלון פגישתם עם ראש הממשלה. ישראל תסכים להעביר את השליטה על קבר רחל וקבר יוסף לידי הפלסטינים. הפרקליט הצבאי הראשי אינו מתנגד לחקירה בפרשת צאלים ב', בכירים בעבודה ממליצים לברק להשהות את כניסתו לממשלה. ביום שבו מגיע דניס רוס לישראל, מודיעה סוריה על הסכמתה להקמת תחנות התרעה בשטחה. כוח קומנדו צרפתי משתלט בעזרת גז מדמיע על ספינת גרינפיס. מה קרה לעגבנייה? אלפי טונות עגבניות מושמדות מדי יום ביומו. ומבנה עשוי אבני מלח מהרי אורל בלב רמת השרון, האם זו התרופה לבעיות בדרכי הנשימה? תחילה לכישלון. ערב טוב לכם, כותרות החדשות. דניס רוס נפגש בדמשק עם אסד, בירושלים אומרים הסורים מאותתים על רצון לסיים את המסע ומתן במהירות. בכנסת נמשך גם היום הדיון בפרשת צאלים, ובינתיים החליט רבין להקדים את מינוי ברק לשר בממשלה. מרדכי ואנון הוא שוב הצליח להתגבר על הניסיון להסתירו כשהובא היום לבית המשפט בבאר שבע. בשכם החלו לפעול כמאה שוטרים פלסטינים. המתנחלים בשטחים מתכוונים להפסיק לשלם מיסים כפעולת מחאה נגד הממשלה. משרדי חלפנות חוקיים מוכרים מטבע זר במחיר זול יחסית לבנקים. ויו גרנט מתראיין לראשונה מאז שנתפס עם פרוצה. אבל תחילה לבית המשפט המחוזי. ערב טוב לכם ושלום רב, הנה הכותרות הערב. רבני ישיבות ההסדר אינם מגיעים להסכמה כיצד לנהוג בשאלת סירוב הפקודה בשטחים. במערכת הביטחון דחו היום את ההצעה לפרק את הישיבות האלה. היועץ המשפטי לממשלה לא יורה לפתוח בחקירה פלילית נגד רבני הציונות הדתית בעקבות קריאתם לסרב פקודה. שלושה הרוגים ו-24 פצועים בתאונות דרכים היום, כולם ילדים בחופשת הקיץ שלהם. מחדל המנהרה ברחוב אבא הלל ברמת גן עלה היום בחייו של ילד בן 12. השליח האמריקני דניס רוס משלים עוד סיבוב בדמשק ללא התקדמות בעניין שיחות הקצינים. טיהור אתני בבוסניה, עשרות אלפים נמלטים מסרברניצה לאחר שנכבשה על ידי הסרבים. ושכחו אותי בתחנת הדלק, שכחו ילדה בת 12, אבל גם בגרסה הישראלית יש סוף טוב. תחילה, יום קטלני בדרכים. שבוע טוב לכם. במרכז הדברים הערב, גורמים מדיניים בירושלים מאשימים את הפלסטינים בעיכוב מכוון של שיחות השלום. מקום המסע ומתן הוא עתק מזיכרון יעקב אל מלון לוט בסדום. כוחות נאטו מתאמנים לקראת פעולה אפשרית בבוסניה. והדוגמנית תמי בן עמי נפטרה הבוקר ממחלת הסרטן.
בחלקה השני של המהדורה בכתבות המוסף, צוענים בעזה מובילים היום את רוח הנהנתנות, החמאס מאבד מכוחו ברחוב. מגורים אלטרנטיביים, יכטות הפכו דירות לעשרות משפחות בתל אביב ויפו. וליגת קריקט בלב המדבר, 14 קבוצות מתמודדות על אליפות המדינה. תחילה להקטל בכבישים. שלום רב לכם. פסטיבל ערד באסון עדיין בראש הכותרות הערב. הרוגה שלישית באסון, נעמה אל קריב מראשון לציון, נפטרה היום. חבריו של איתן פלד מבאר שבע מתקשים להתאושש גם אחרי ביקורה של להקת משינה. השיחות על הסכם הביניים עם הפלסטינים חודשו היום ליד ים המלח ללא התקדמות. בנוכחות הרמטכ"ל הבהיר היום האלוף אמירם לוין לראש הממשלה את הפרסום בסוף השבוע בעיתון ידיעות אחרונות. המוסלמים בבוסניה מנסים היום מתקפת נגד. הדוגמנית תמי בן עמי שנפטרה ממחלת הסרטן הובאה היום למנוחות. אלפים מתושבי יתונה פונו בגלל דליקות ענק שמשתוללות כבר שלושה ימים. וגמר הקופה אמריקה הערב בין ברזיל לאורוגוואי. תחילה, קורבן שלישי. שלום רב לכם, הכותרות הערב. ותחילה בפריז, פיצוץ ברכבת פרברים תחתית לפני זמן קצר. לפחות 40 פצועים, מהם כ-20 במצב קשה. הלוויותיהם של הרוגי הפיגוע ברמת גן התקיימו היום. 19 מפצועי הפיגוע עדיין מאושפזים, 4 מהם במצב קשה. איך להגביר את הביטחון באוטובוסים? קורס מאבטחים חדש עומד להסתיים. ביקורת על התבטאויותיו הפוליטיות של הנשיא עזר ויצמן, היום נפגשו עם הנשיא נציגי סיעות שונות. ראש הממשלה שינה את עמדתו ביחס לקבר רחל, ועכשיו הוא שוקל רצף טריטוריאלי משם לירושלים. מבקרת המדינה תחקור את פרשת צאלים, ואז תחליט אם לחבר דוח מיוחד. הסיוע המשותף לישראל ולירדן יצא היום, הוא כבר הגיע לבוסניה. ועוד כותרת הערב שמעביר כתבנו דוב גילהר, שגריר ארצות הברית בישראל מרטין אינדיק פועל מאחורי הקלעים בזירה הפוליטית הישראלית כדי לטרפד את חוק שריון הגולן. אינדיק נפגש בין השאר עם נציגי סיעות בכנסת, בהם אריה דרעי משס, וניסה לשכנע אותם שלא לתמוך בשריון. חבר הכנסת גולדפרב, אני שואל מהי הצבעתך. אם רמת הגולן... סליחה, מהי הצבעתך? נגד החוק הזה. נגד החוק. חבר הכנסת אלכס גולדפרב מכריע בסופו של דבר את הכף, וההצעה לשריון חוק הגולן נופלת בטייק, הוא 59 מול 59. שלום לכם. הערב נעסוק בהרחבה בדרמה בכנסת. חבר הכנסת אביגדור קהלני מהעבודה השמיע את ההתקפה החריפה ביותר עד היום על ממשלת רבין, אבל הממשלה נחלצה מאיום השריון למשך 9 חודשים. למרות הכישלון בהצבעה, תושבי הגולן הצליחו להוכיח שהכנסת מפולגת בעניין שווה בשווה. חקירת האסון בערד, מחדל חמור של כל הגורמים האחראים לארגון הפסטיבל ולהבטחתו. 4 חיילי צה"ל נפצעו קל בשתי תקריות בדרום לבנון. יריות נורו לעבר ביתו של פייסל חוסייני במזרח ירושלים. 7 הרוגים בפיצוץ ברכבת בפריז, משטרת צרפת מחפשת קצה חוט. אנחנו מתחילים בחיסוי מקיף של הדרום. שלום רב לכם, הנה הכותרות. 3 הרוגים בתאונות דרכים היום. מהם 2 בכביש ירושלים, תל אביב. איומים על חייו של חבר הכנסת אלכס גולדפרב לאחר הצבעתו נגד שריון חוק הגולן. חשד להתעללות חמורה של אב בילדו בן 40 הימים. התינוק מאושפז עם שברים ברגליו. הסנאט האמריקני מחליט על הסרת אמברגו הנשק מבוסניה והלחימה עשויה להחריף. זוכה מכל אשמה המאבטח דימיטרי ברמן שירה בשני ערבים בישיבת אור ברוך והרג אחד מהם. בעקבות אסון ערד, המשטרה דורשת תגבור אבטחה וקונצרט של אביב גפן באצטדיון הזה בחיפה בוטל. מדענים בארצות הברית הצליחו לבודד חלבון שגורם לעכברים שמנים לרזות באופן משמעותי. תחילה, יולי השחור בבקשה.
המשפט, שלום לכם. ישראל לא תבקש להסגיר לידיה את איש החמאס, מוסא אבו מרזוק, שמוחזק בארצות הברית. כך מעריכים הערב גורמים מדיניים, אף שרשמית בישראל עדיין בודקים אם יש די חומר להצדיק הוצאת צו מעצר. בירושלים מודים בינתיים כי אבו מרזוק, ראש הלשכה המדינית של החמאס, נעצר בעקבות בקשה מפורשת של ישראל. הפרטים הגיעו לידי כתבנו המדיני, עמנואל רוזן. זוהי החברה הטובה של דוקטור מוסא אבו מרזוק, אחמד ג'יבריל, נאיף חוואטמה, והנה האיש עצמו מראשי ההנהגה המדינית של תנועת החמאס. אנו שוקלים ברצינות את האפשרות לבקש את הסגרתו, אלא שאין מדובר בהגשת בקשה גרידא. בקשה כזו צריכה להיות מלווה על פי הסכם ההסגרה שיש לנו עם ארצות הברית, בהגשת ראיות לכאורה נגדו, ואף בצו מעצר שיוצא על ידי בית משפט ישראלי. זה דורש עבודת חקירה, עבודת איסוף, עבודת הכנה ובדיקה משפטית. ההתייעצויות במשרד המשפטים יימשכו במהלך השבוע הבא, אולם למרות זהירותו של ליבאי נאמר כאן שבקשת הסגרה לא תוגש ככל הנראה לארצות הברית. מקורות ביטחוניים בכירים אומרים היום כי אין נגד מרזוק ראיות על מעשי רצח או על פקודות למעשי רצח. ובכל זאת מודיעים בירושלים כי ישראל היא שהגישה לארצות הברית את הבקשה לעצור את מרזוק, וזאת כדי לממש את הבטחתו של הנשיא קלינטון למלחמה כוללת באנשי החמאס המתגוררים ופועלים בארצות הברית. כרגע נראה שהאשמות נגד מרזוק התמקדו בעבירות טכניות על חוקי ההגירה. Thank you.